מבריאת העולם יש שני כיוונים, שתי דרכים שאנחנו מסתכלים על הקדוש ברוך הוא. יש כיוון, דרך, יסוד שאנחנו מסתכלים ומאמינים שהקדוש ברוך הוא בורא עולם. הוא ברא את העולם. למעשה גם הרבה גויים והרבה כופרים במשך הדורות האמינו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ועדיין אדם יכול להיות בבחינת כופר ועדיין הוא מאמין שהקדוש ברוך הוא בורא עולם. שאדם מאמין שהקדוש ברוך הוא בורא עולם זה רובד אחד, רמה אחת. יש עוד בחינה, שאנחנו מאמינים גם שהקדוש ברוך הוא גם מלך העולם. בורא עולם ומלך העולם זה לא אותו דבר. בורא עולם, וזו הייתה הטענה של נמרוד ומגדל בבל, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, עזב השם את הארץ, מה אכפת לו שם מהעולם? מה הוא מתעניין בכל השטויות שאנחנו מתעסקים ואנחנו נמצאים? אבל אברהם אבינו, שורש האמונה, הוא מלמד אותנו שהקדוש ברוך הוא לא רק בורא עולם, הוא גם מלך עולם. מה הכוונה מלך עולם? הוא משגיח על העולם. הוא מתייחס אל העולם, יש לו רצונות מהעולם. הרצונות של הקדוש ברוך הוא מהעולם, זה מתגלה לנו על ידי התורה והמצוות. ואין שום דרך בכל ההיסטוריה של האנושות, מבריאת העולם, שמלמד אותנו מה זה מוסריות, מה זה צדק, מה זה התחשבות בזולת, כמו שהקדוש ברוך הוא מלמד אותנו דרך התורה. כאשר אדם לומד להתנהג בין אדם למקום ובין אדם לחברו, כמו שהתורה מלמדת אותנו, בזה אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. בזה אנחנו מוסיפים על האמונה שהוא בורא עולם, גם את היסוד שהקדוש ברוך הוא מלך העולם. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.